טוב, אנחנו בסוגיה 5, סוגיה 5 מוזכרים סוגים שונים של לולבים והדין שלהם. נתחיל, נראה את הסוגיה מתוך הגמרא. הנה, אז אומרת הגמרא, נקטם ראשו. נקטם ראשו זה ציטוט, כמו שאנחנו יודעים שכשיש מילים בנקודותיים משני הצדדים, זה ציטוט מהמשנה. במשנה כתוב, נקטם ראשו פסול. אומרת הגמרא, אמר אבונה לא שנו אלא נקטם, אבל נסדק כשר. הביטוי לא שנו אלא אבל זה ביטוי שבא לצמצם, זאת אומרת להגיד לך, דיברו דווקא במקרה מסוים, אבל מקרה אחר הדין יהיה שונה. אז איזה מקרה דיברו? דיברו על מקרה של נקטם דווקא, זאת אומרת שנחתך הראש של הלולב, אבל נסדק הראש של הלולב, אז הלולב כשר. אומרת הגמרא, ונסדק כשר, וכי איך אתה יכול להגיד שלולב שנסדק הוא כשר, והתניא, הרי שנינו בברייתא. זאת אומרת, מביאים סיוע, הוכחה לשאלה הזאת, שאי אפשר להגיד דבר כזה. שהרי כתוב בברייתא, לולב כפוף, קבוץ, סדוק, עקום, דומה למגל פסול, חרוט פסול, דומה לחירות, כשר. זאת אומרת, יש לנו פה ברייתא, שהביאה רשימת לולבים, רובם פסולים ואחד מהם כשר, אבל מה שחשוב לענייננו זה שבברייתא הזאת כתוב בין היתר, לולב סדוק פסול. אז איך אמרת מקודם שלולב סדוק כשר? כלומר רב פאפא דאביד כהמנק, זאת אומרת, או כהמנק. מה הכוונה? שמתי לולב סדוק הוא פסול? כאשר הוא פתוח ממש כמו איזה מזלג, זאת אומרת פתוח מאוד. יש לכם פה תמונה, עוד שנייה נראה את זה. הנה, אני אקליט לכם לתמונה. טוב, אז אם הלולב פתוח ממש כמו שאתם רואים פה, אז זה נקרא סדוק שהוא פסול, וזה מה שדיברה הברייתא. אבל דברי רב פאפא, שהוא דיבר על לולב נסדק כשר, הוא התכוון שזה לא פתוח עד כדי כך. עכשיו נחזור חזרה לסוגיה רגע. אז בעצם מבנה הסוגיה זה שבהתחלה בא רב פאפא ומצמצם את דברי המשנה, ואומר המשנה דיברה דווקא במקרה מסוים, אבל במקרה אחר הוא כשר, במקרה של נסדק. שאלה הגמרא, איך אתה יכול להגיד שנסדק כשר? בברייתא כתוב שסדוק פסול, ואז אומרת הגמרא, הברייתא דיברה על סדוק כזה שהוא פתוח עד כדי כך שהוא כמו המנק, זאת אומרת ממש העלים נפרדו רחוק אחד מהשני, אבל אם הוא נסדק פחות, לא נפתח עד כדי כך או משהו כזה, אז הוא כשר. זה המבנה של הסוגיה. בין היתר בסוגיה הזאת הביאו לנו ברייתא למטרת שאלה, אבל הברייתא הזאת כבר הזכירה הרבה סוגי לולבים, אז בואו נעבור בזריזות על סוגי הלולבים השונים. קודם כל, הלולב הראשון שהגמרא, המשנה, הברייתא הזכירה כלולב פסול, זה לולב כפוף. לולב כפוף מופיע לכם גם פה בציורים, שהראש שלו מתכופף. זה סוג ראשון של לולב שפסול. אחרי זה לולב קבוץ. קבוץ זה מלשון קוצים, זאת אומרת שיש לו הרבה קוצים שיוצאים ממנו, כמו שאתם יכולים לראות פה בציור. לולב סדוק, כמו שאמרנו סדוק, הגמרא אחרי זה הסבירה שהסדוק שמדובר פה הכוונה היא דאביד כהמנק, זאת אומרת שהוא פתוח המון, אז הוא גם פסול. עקום דומה למגל, זה הכל ביחד, עקום דומה למגל, זאת אומרת אם הוא עקום עד כדי כך שהוא כמו מגל, שהוא מאוד עגול, כמו מגל שאיתו קוצרים את התבואה, אז גם לולב כזה הוא פסול. מוסיפה הברייתא ואומרת גם חרוט, פסול גם לולב שהוא נקרא חרוט, הכוונה היא שהוא כבר מאוד, הלולב כבר ישב הרבה זמן על העץ עד שהוא נהיה קשה בעצמו כמו עץ, אז הוא פסול. אבל אם הוא דומה לחירות, זאת אומרת הוא התחיל להתקשות אבל הוא עדיין לא קשה ממש, אז הוא כשר. והסברנו מה ההבדל בין חרוט לדומה לחירות. אם הוא התקשר עד כדי כך שכבר אי אפשר, כמו שאתם רואים פה, יש לכם ציור איך נראה לולב אחרי שהוא גדל, הנה. האם העלים שלו הם כבר כל כך קשים עד שאי אפשר לכופף אותם חזרה לשדרה, אי אפשר להצמיד אותם לשדרה אם ינסו לכופף אותם משברו, אז הוא לולב פסול. אבל אם הוא רק דומה לחירות, זאת אומרת, העלים שלו התחילו להיפתח לצדדים, אבל אם אני אתפוס את העלים ויצמיד אותם הם יצמדו, זאת אומרת הם לא יישברו, אז זה נקרא רק דומה לחירות והוא כשר. עכשיו אנחנו נעבור חזרה לדף שלנו. אז מה שאנחנו צריכים, כמו שכתב לכם בשאלות, שאלה ראשונה, לדעת לתאר את סוגי הלולבים שמוזכרים בסוגיה ואת דינם, אז דיברנו על כל אחד מהסוגים, מה זה נקטם ראשו, מה זה נסדק, שימו לב שיש נסדק ויש סדוק, שנסדק, זה המקרה שעליו דיבר אבונה,
ושבמקרה כזה הוא כשר, לעומת המקרה שעליו דיבר רב פאפא, שהוא פסול, איך שהוא הסביר את הברייתא, אחרי זה יש לנו את הברייתא עם כפוף, כבוץ, עקום דומה למגל, חרוט ודומה לחירות, שצריך לדעת גם מה ההבדל בין חרוט שהוא התקשה כבר שאי אפשר לכופף את העלים חזרה, את הענפים חזרה, לבין דומה לחירות שעדיין אפשר לכופף, ודיברנו על שתי ביטויים בסוגיה, לא שנו אלא, זאת אומרת שהגמרא רוצה, או אחד החכמים רוצה, לצמצם את מה שאמרנו קודם, מה שאמרנו במשנה או במקור, ואומר דווקא במקרה עליו דיבר המקור הדין הוא מסוים, אבל מקרה אחר הדין יהיה שונה. זה לא שנו אלא, זאת אומרת, זה לסייג שכל מה שאמרנו נכון רק במקרה מסוים. ודבר נוסף, ביטוי נוסף שראינו, והתניא זה והרי שנינו בברייתא, שברייתא כמו שכולכם יודעים זה מקור מתקופה התנאית. טוב, אז אנחנו בסוגיה 6, נראה את זה בגמרא, ואחרי זה נעבור, נראה שענינו גם על השאלה. אז הנה הגמרא, סוגיה 6. עקום דומה למגל. המילים עקום דומה למגל זה ציטוט מהברייתא שראינו בסוגיה 5, שם ראינו שלולב עקום שדומה למגל הוא פסול. עכשיו הגמרא הולכת לדון בסוג פסול הזה. בסדר? מה זה בדיוק אומר, מתי הוא פסול, מתי... זה לא דומה למקרה הזה והוא יהיה קשה. אז אומרת הגמרא, אמר רבא, לא אמרן אלא לפניו, אבל לאחריו בריאתהו. זאת אומרת, בא רבא ודבר ראשון אומר לנו צמצום, מצמצם לנו. מה שאמרו עקום דומה למגל, התכוונו רק למקרה מסוים. אבל במקרה אחר הדין יהיה שונה. זאת אומרת, לא אמרו אלא לפניו. מה שאמרו שעקום דומה למגל זה פסול דווקא כשהוא עקום כלפי לפנים. אבל לאחריו, אם הוא עקום כלפי אחורה, בריאתהו. זאת אומרת, כך דרך בריאתו, כך הדרך הנורמלית של לולבים. זאת אומרת, הרבה פעמים יש לולבים כאלו, זה לא נחשב לולב חריג, וכיוון שזה רגילות של לולבים, אז זה לא נחשב לולב פסול. וזה ככה נראה לולב לפעמים, זה משהו שנחשב תקין. דיברנו גם קצת בכיתה מה זה קדימה ואחורה בלולב, אמרנו השדרה, איפה שרואים את הקטע הירוק, העבה הזה שהולך ומתקצר כלפי מעלה, זה הצד שלה מאחורה. בסדר? אז אם הוא עקום כלפי אחורה, הלולב קשה. זה דין ראשון. דין ראשון שעקום דומה למגל זה שפסול, זה דווקא לפניו, אבל אחריו, כיוון שכך דרך בריאתו, הוא קשר. אמר רב נחמן, לצדדים כלפניו דמי, ואמרי לה כלאחריו דמי. אז פה יש את הביטוי ואמרי לה. הביטוי ואמרי לה, הכוונה היא שבעצם גרסה נוספת שמשנה את התוכן או את שם החכם, סליחה, התבלבלתי, ואמרי לה, הכוונה היא שינוי תוכן באותו חכם, בסדר? גרסה אחרת מה אמר אותו חכם. אז הכוונה היא כזאת, יש שתי גרסות. גרסה הראשונה אומרת שלולב שהוא עקום לצדדים, זאת אומרת לא לפנים ולא לאחור אלא נגיד לצד ימין או לצד שמאל, אז זה נחשב כמו לולב שעקום כלפי קדימה. ולולב שעקום כלפי קדימה, דינו שהוא פסול. אז גם לולב שעקום לצדדים הוא פסול. גרסה אחרת בשיטת רב נחמן, ואמרי לה כלאחריו דמי. זאת אומרת, שיטה אחרת שאומרת לא, אם זה עקום לצדדים זה כמו אחורה. ואם זה כמו אחורה זה כשר. אז יש פה מחלוקת האם לולב שעקום לצדדים הוא פסול או כשר, מחלוקת גרסאות. עד לפה זה היה דיון ראשון לגבי לולבים עקומים. ראינו 3 סוגי עקומים, לפניו, לאחריו ולצדדים. כשלפניו אמרנו פסול, לאחריו כשר ככך דרך בריאתו, ולצדדים יש מחלוקת גרסאות. עכשיו עוברת הגמרא לדברי רבא, דברים נוספים של רבא, שהוא עוסק בסוג לולב נוסף. ואמר רבא, אי לולב דסטליק וחלוצה, זאת אומרת אותו לולב שהוא עולה בצד אחד, זאת אומרת כל העלים שלו הם רק מצד אחד של השדרה ולא משני הצדדים, בעל מומו הוא פסול, זאת אומרת זה נחשב לולב בעל מום, לא הדרך הנורמלית שאמור להיראות לולב, ולולב כזה הוא פסול. נעבור זריז על השאלות, נראה שענינו עליהם. באיזה לולב עסקה הברייתא? אז אמרנו שהברייתא עוסקת בלולב שעקום לפניו, כתוב עקום דומה למגל, לא אמרן אלא לפניו. זאת אומרת, דווקא לפניו זה הלולב שעסקו בו בברייתא, שלם נאמר פסול. ומילא ענינו גם על שאלה ב' שדינו שהוא פסול.
אבל שאלה 2 שעוסקת בלולב שכפוף לאחריו הוא כשר כי כך דרך בריאתו. שאלה 3 ראינו את המחלוקת גרסאות, שלפי הגרסה הראשונה הוא פסול, לפי גרסה השנייה הוא כשר, ודיברנו גם שאלה 4 על פירוש דברי רבא, על אותו לולב שעליו עולים בצד אחד והוא פסול. דיברנו גם על הביטוי לא המרן אלא, אבל שזה ביטוי שמצמצם, שאומר שכל מה שאמרנו זה דווקא במקרה מסוים, אבל במקרה אחר הדין יהיה שונה, ודיברנו על הביטוי אמרלה, שזה בא להביא גרסה אחרת. אני חוזר רק על ההסבר של הביטוי אמרלה, בשביל שזה יהיה ככה מדויק. אז הביטוי אמרלה זה פתיחה לגרסה אחרת שמשנה או את תוכן הדברים או את שם החכם. למשל בסוגיה שלנו, החכם נשאר אותו חכם, השינוי בגרסה לא הפריע, לא הבדיל את שם החכם, אלא רק הבדיל את התוכן, שלפי התוכן של הגרסה הראשונה כתוב כלפניו דם, ולפי הגרסה השנייה התוכן השתנה להיות כלאחריו דם, זאת אומרת יש פה שינוי תוכן. לפעמים באמרלה זה שינוי של שם החכם. טוב, אנחנו נמצאים עכשיו בסוגיה 7, נראה רגע את הסוגיה. הסוגיה בגמרא מתחילה פה במילים, נפרצו עליו. המילים האלו מופיעות עם נקודותיים לפני ואחרי, מה שאומר לנו שזה ציטוט של קטע שהופיע לפני זה ועכשיו הולכים לדון בו. אז פה, כמו בדרך כלל, זה ציטוט מהמשנה. בדרך כלל אמרנו שכשיש מילים בין נקודותיים לפני ואחרי, בדרך כלל זה יהיה ציטוט מהמשנה, לפעמים גם ציטוט ממקור אחר שהוזכר קודם. אבל בדרך כלל זה יהיה מהמשנה, אז גם פה נפרצו עליו, וכתוב נפרצו עליו וכו'. אז קודם כל נחזור למשנה ונראה מה כתוב אחרי המילים נפרצו עליו, כי כתוב וכו'. זאת אומרת, הסוגיה תתייחס גם להמשך של הדברים, וגם שנזכר מה הדין של לולב שנפרצו עליו. נחזור בזריזות למשנה. הנה המשנה, אז כתוב לנו ככה, נפרצו עליו פסול, נפרדו עליו כשר. זאת אומרת, יש לנו שני סוגי לולבים. הוא לולב שנפרצו עליו, שלולב כזה הוא יהיה פסול, לעומת זאת, לולב שנפרדו עליו, הוא יהיה כשר. עכשיו בואו נראה את דברי הגמרא על הלולב הזה. אז אומרת הגמרא ככה, קודם כל מביאה הגמרא את דברי רב פאפא שהם מסבירים את המשנה. אמר רב פאפא נפרצו דאביד כחופיה, נפרדו ליפרוד יפרודי. והסברנו מה הנקודה. נפרצו שעל זה נאמר שהלולב פסול, הכוונה היא שהעלים נפרדו לגמרי, זאת אומרת הם נפלו לגמרי, נשרו לגמרי אחד מהשני, ואז הבן אדם בא וקושר אותם, אחרי שהם כבר נפלו לגמרי, קושר אותם חזרה ללולב, או קושר אותם בחזרה יחד. במקרה כזה שהעלים של לולב נפלו ומחוברים רק על ידי קשר, אז הלולב פסול. לעומת זאת נפרדו, גם הסברנו את הביטוי, נחזור רגע, הסברנו גם את הביטוי מה זה חופיה, כי חופיה, אמרנו חופיה זה כמו דומה קצת למטאטי חצר. זאת אומרת, מטאטי חצר הרי הרבה פעמים הוא מורכב ממלא קנים כאלו של עצים או זרדים כאלו, וחיברו אותם, קשרו אותם יחד ולכן הם מחוברים. אז גם פה שרואים דאביד כחופיה, הכוונה היא שזה דומה קצת למטאטי, שבעצם העלים כבר נפלו ובאתי וקשרתי אותם יחד, אבל זה לא שהם מחוברים בצורה טבעית שלהם, כמו שהם אמורים להיות, אלא הם מחוברים על ידי קשר שקשרתי. וכן כזה הלולב פסול, עם כל החיבור של העלים הוא על ידי קשר שיצא. אבל נפרדו, לולב שהעלים שלו נפרדו, שעליו נאמר שהוא כשר, דאיפרוד יפרודי, זאת אומרת העלים התחילו להיפרד אחד מהשני, זאת אומרת הם כבר לא צמודים, זאת אומרת העלים שלהם מתחילים להיפתח, אבל עדיין הם מחוברים למטה, זאת אומרת הראשים של העלים למעלה הם מתחילים להיפתח, כמו הרבה פעמים שאנחנו רואים לולבים כאלו, חלק גדול מהלולבים בשוק הם כאלו, שהעלים שלהם למעלה כבר נפתחים, נגיד שהם נעניים אז זה מאוד בולט, כשהם נעניים את הלולב העלים שלו למעלה זזים, אבל למטה העלים מחוברים, לולב כזה הוא כשר, לולב שהלמטה של העלים מחוברים, גם אם הלמעלה הוא פתוח. עד פה דברי רב פאפא שהם מסבירים את המשנה. עכשיו רב פאפא יש לו שאלה, באי רב פאפא, הכוונה היא רב פאפא יש לו שאלה, בא איזה מישהו שיש לו שאלה, הוא רוצה לברר איזה משהו. באי רב פאפא נחלקה התיומת מהו, זאת אומרת הוא בא לשאול מה הדין, במקרה מסוים, מהו אותו מקרה שנחלקה התיומת. התיומת אנחנו הולכים לפי ההסבר שמופיע לכם גם ברש"י וגם פה בהסבר בצד,
תיומת, לפי ההסבר שאנחנו נסביר, נלך איתו, זה העלה המרכזי של הלולב. יש לנו את השדרה של הלולב שהיא הולכת ומתקצרת ככל שהיא עולה, ובשלב מסוים זה הופך להיות עלה כזה עד ללמעלה. אז מה הדין שנחלקה התיומת? זאת אומרת, נפתח אותו עלה מרכזי לשתיים, הוא נחלק לשניים. כמו שאתם יודעים, העלים של הלולב הם מורכבים, הם כפולים כאלו, הם פעם תסתכלו על עלה של לולב, תראו שהוא כפול, הוא סגור, כל עלה ועלה של לולב, זה מורכב בעצם משתי עלים שהם מחוברים כזה ביניהם. נחלקה התיומת, הכוונה היא שנפתח אותו חיבור, והעלה המרכזי נפתח לשניים. מה הדין של זה? אז אומרת הגמרא, תשמע, בוא שמע, זאת אומרת, אני עכשיו אביא לך מקור שיוכיח כמו אחת האפשרויות. ואומרת הגמרא, בוא נראה את ההוכחה הזאת, די אמר רבי נתון, אמר רבי יהושע בן לוי, נתלה תיומת פסול. זאת אומרת, מביאים פה ציטוט מדברי אמוראים, ממאמרה, שאומרת שנתלה תיומת פסול, שאם אותו עלה מרכזי של הלולב חסר, נתלה הכוונה שהוא חסר לגמרי, נגיד נפל או נפתח או לא יודע מה, אז כל הלולב פסול. בשלב הזה מבינה הגמרא שאם כשהתיומת חסרה הלולב פסול, כנראה שהתיומת היא מאוד מאוד חשובה לכשרות של הלולב, ונצטרך לכשרות של הלולב. ומכאן, שאם יש איזה בעיה עם התיומת, אז הלולב פסול. אז כנראה גם אם התיומת נחלקה לשניים, גם זה יהיה הלולב פסול, כי בסופו של דבר נפגעה התיומת היא לא כמו שהיא צריכה להיות. וזה מה שאפשר אומרת הגמרא. מה אליו הוא הדין נחלקה? זאת אומרת, האם לא נאמר, האם לא נגיע למסקנה מכאן שהוא הדין, שאותו דין יהיה גם במקרה שנחלקה התיומת שהלולב יהיה פסול, בדיוק כמו שאם נפלה התיומת הלולב יהיה פסול. ואז אומרת הגמרא, עד לפה בעצם היה לנו את האפשרות, את הניסיון הוכחה. זאת אומרת, הביאו ברייתא, הביאו ממרה, שבממרה ראינו שאם נפלה התיומת הלולב פסול, ואמרנו שכנראה אותו דין גם אם נחלקה, ומכאן תשובה לשאלה שלנו, ששאלנו מה הדין בנחלקה התיומת, תשובה, הלולב יהיה פסול. זה היה הניסיון להוכיח, לענות על השאלה. ואז אומרת הגמרא, לא, אי אפשר להגיד, מפה אין הוכחה. למה אין הוכחה מהממרה הזאת? נתלה שני דעה חסר לי. זאת אומרת הגמרא, בממרה הזאת דיברו דווקא על נתלה התיומת. נתלה התיומת זה משהו מאוד מאוד חמור, התיומת חסרה לגמרי, אין תיומת. אז אפשר להגיד שדווקא אולי במקרה כזה שהתיומת נעלמה לגמרי, דווקא אז הלולב יהיה פסול, אבל יכול להיות שבמקרה שבו רק נחלקה התיומת, זאת אומרת, התיומת עדיין קיימת, נכון שהיא לא בצורה שהיא נחלקה, והיא לא בצורה שהיא אמורה להיות, אבל בסופו של דבר היא עדיין קיימת, יכול להיות שבמקרה כזה הלולב כשר, ולכן אומרת הגמרא, אי אפשר להוכיח מהממרה שרצית להוכיח ממנו. זאת אומרת, רצית להוכיח מממרה שכתוב בה, נתלה התיומת שגם אם נחלקה אותו דין, אומרת הגמרא, לא יש הבדל, נתלה זה חסר, זה פסול מאוד רציני. לעומת זאת, נחלקה, שהתיומת עדיין קיימת, יכול להיות שהדין שהלולב יהיה כשר, ולכן אי אפשר להביא מכאן הוכחה. עד לפה היה שאלה וניסיון הוכחה של החינוך. עכשיו מביאה הגמרא איכא דאמרי. איכא דאמרי זה בעצם פירוש מילולי, זה יש אומרים, או יש שאומרים, ובעצם זה פתיחה שהגמרא רוצה להביא לנוסח אחר של הממרה, או נוסח אחר של מהלך הסוגיה. אז פה זה נוסח אחר של הממרה. מביאה הגמרא נוסח אחר לאותה ממרה. אמר רבי נתון, אמר רבי יהושע בן לוי, נחלקה התיומת נעשה כמי שנתלה התיומת ופסול. זאת אומרת, לפי הגרסה הזאת, מקרה שנחלקה הוא בדיוק כמו הדין שנתלה. וכמו שכשחסרה התיומת הלולב פסול, גם כשנחלקה, זאת אומרת שהתיומת היא לא בצורה שהיא צריכה להיות, גם אז הלולב פסול. זאת אומרת, לפי הגרסה השנייה שהבאנו פה, יש לנו תשובה לשאלה. שאלנו מה הדין בנחלקה התיומת. אז לפי הגרסה הראשונה אין לנו הוכחה מה הדין. אבל לפי הגרסה השנייה שהבאנו, אז כתוב במפורש שאם נחלקה התיומת, הלולב פסול. עכשיו נחזור חזרה בזריזות לדף שאלות שלנו. אז השאלה הראשונה, צריך לדעת מה שאמר רב פאפא, מה זה לולב שנפרדו עליו ומה זה לולב שנפרצו עליו. אמרנו, נפרצו עליו, הכוונה היא שהעלים נפלו לגמרי, ואז הלולב פסול, ובעצם הבן אדם חיבר את העלים ללולב רק באיזה קשר, ולא בצורה הטבעית שהם אמורים להיות מחוברים, ואז הלולב פסול. לעומת זאת, לולב שנפרדו עליו, הכוונה היא שהעלים רק נפתחו בלמעלה שלהם, אבל בלמטה כל העלים מחוברים. זה שאלה אחת. שאלה שנייה, מהי שאלתו של רב פאפא? אחרי שרב פאפא הסביר את
המשנה, הוא בא ושואל שאלה, מה הדין בנחלקה תיומת? זאת אומרת, נפתח העלה המרכזי לשניים, וגם הסברנו את שאלה 3, מה זה תיומת. שאלה 4, הסברנו באריכות, איך הגמרא מנסה להוכיח מדברי רבי יהושע בן לוי דין לולב שנחלקה לו התיומת, והסברנו גם כיצד הגמרא דוחה ההוכחה הזו. שאלה 5, איזה דין מוסכם על שתי הגרסאות ובמה יש הבדל בין הגרסאות? זאת אומרת, לפי שתי הגרסאות ברור שלולב שחסרה לו התיומת, הלולב הזה פסול, זה בשתי הגרסאות לפי. רק ההבדל הוא שלפי הגרסה הראשונה רבי יהושע בן לוי בכלל לא דיבר על לולב שנחלקה לו התיומת, זאת אומרת שהיא נפתחה, לא נפלה לה, נפתחה. ולפי הגרסה השנייה רבי יהושע בן לוי דיבר גם על לולב שנחלקה לו התיומת. שאלה אחרונה, באיזה גרסאות מצאנו תשובה לשאלת רב פאפא? רב פאפא הרי שאל מה הדין בלולב שנחלקה לו התיומת, לפי הגרסה השנייה יש תשובה לשאלה הזאת. זאת אומרת, בגרסה השנייה כתוב שרבי יהושע בן לוי אומר שנחלקה התיומת דין הלולב הזה שהוא פסול. הסברנו בסוגיה הזאת גם את הביטויים ביי, שבאי זה פתיחה לשאלה, בירור שמישהו מעלה, במקרה שלנו זה רב פאפא. הסברנו את הביטוי מה אליו, הביטוי מה אליו זה כשהגמרא רוצה להגיד האם לא, זאת אומרת היא רוצה להגיד מסקנה שעולה מתוך הדברים שראינו עד עכשיו, וראינו את הביטוי איקא דאמרי, הביטוי איקא דאמרי זה פתיחה להבאת נוסח אחר של הממרה או מהלך אחר של סוגיה. טוב, הסוגיה 8, רבי יהודה אומר, מופיע לנו הסוגיה הזאת בין שתי נקודותיים, נקודתיים פה, זה ציטוט בעצם של המשנה, כמו שכבר הזכרנו מקודם. אז בואו נחזיר בזריזות למשנה ונראה בכלל מה הוא אומר בשביל שנהיה בעניינים. אז הנה הדברים שלו במשנה. במשנה כתוב נפרדו עליו כשר, וכמו שהסברנו בסוגיה הקודמת, הכוונה היא שנפתחו עליה הלולב שלמעלה. אז בא רבי יהודה ואומר, במקרה שנפתחו העלים, צריך לאגוד את העלים, צריך לקשור אותם. רבי יהודה אומר, יאגדנו מלמעלה. זאת אומרת, אם עלי הלולב נפתחו בלמעלה שלהם, צריך לקחת איזה משהו ולקשור איתם את עלי הלולב. אומרת הגמרא ככה, פותחת הגמרא בתניא, בהבאת ברייתא, רבי יהודה אומר משום רבי טרפון, כפות תמרים כפות. אם היה פרוד, יכפתם. זאת אומרת, מביאה הגמרא ברייתא, שהיא מסבירה מה המקור לדברי רבי יהודה. רבי יהודה אומר במשנה שצריך לקשור את העלים של הלולב, אם הלולב נפתח. אבל לא כתוב פה מה הסיבה, מאיפה הוא למד את זה. לכן זה לא כתוב במשנה. לכן מביאה הגמרא ברייתא שמסבירה מאיפה הוא למד את זה. וככה כתוב בברייתא, רבי יהודה אומר, משום רבי טרפון, כפות תמרים כפות, אם היה פרוד יכפתנו. דורשים את המילים כפות תמרים. כפות תמרים זה השם בתורה ללולב. אומר רבי יהודה, איך אני דורש את המילה כפות תמרים? אני דורש את זה מלשון, כפות מלשון כפות, קשור. אם היה פרוד, זאת אומרת אם עלי הלולב נפתחו, צריך לכפתנו, צריך לקשור את עלי הלולב ולחבר אותם ביחד. עד פה זה ראינו את הסוגיה, נעבור בזריזות על השאלות של הסוגיה. מה תפקיד נקודתיים לפני ואחרי המילים רבי יהודה אומר, בסדר? זה בא להגיד לנו שזה בעצם ציטוט של קטע שלמדנו מקודם, שעכשיו אנחנו הולכים לעשות בו אותו קטע ולהעמיק בו. במקרה שלנו, כמו בדרך כלל זה ציטוט של המשנה, חלק של המשנה שכבר למדנו את המשנה, ראינו אותה, וכעת אנחנו הולכים לפרש את הקטע הזה. מה היחס בין דברי הברייתא לדברי המשנה? אמרנו שהברייתא מביאה לנו מה המקור לדברי רבי יהודה במשנה. ראינו את המקור שממנו למד רבי יהודה שיש לקשור לולב שנפתחו עליו, המקור לזה זה המילים כפות תמרים. וראינו כיצד הוא דרש את הדין ממקור זה, שהוא אמר כפות תמרים מלשון כפות, מלשון קשור. זאת אומרת שאם נפתחו עלים צריך לקשור אותם.